זה, תודה. הנה, זה טוב. לא שתה? יש שיעורי אדמו"ר. רבי שתי. אכילה בגודר. פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם יתברך, פרשת מסעי. וזו הפרשה שחותמת את חומש במדבר, ובעצם את התורה שניתנה לנו על ידי הקדוש ברוך הוא, מבלי שמשה רבנו מוסיף מדברים, עד וזאת הברכה. אלה מסעי בני ישראל אשר יצאו מארץ מצרים לצבאותם ביד משה ואהרון, ויכתוב משה את מוצאיהם למסעיהם על פי אדוני, ואלה מסעיהם למוצאיהם. אומר בעל מגלי עמוקות, והביאו כמה ספרים, שאלה מסעי בני ישראל, ראשי תיבות, ארבע גלויות שעברו עם ישראל. א', מ', ב', י', אלף, מה זה אלה? א', זה אדום. ומ', זה מדי. וב', זה בבל. וי', זה יוון. אלה מסעי בני ישראל, א', מ', ב', י', בראשי תיבות, ארבע גלויות שעברו עם ישראל. אז גלות מצרים לא מוזכרת בו. זו שאלה ראשונה שצריך להבין, למה גלות מצרים לא מוזכרת? הרי היא הגלות הראשונה והיא מוזכרת בתורה ממש. לאחר מכן שאר הגלויות זה מה שהוא בא בנביאים ובכתובים. דבר שני, שאלת המגיד מדובנה הוא זה ששאל, ויכתוב משה את מוצאיהם למסעיהם, פתח במוצא ואחרי זה המסע, ואחרי זה ואלה מסעיהם למוצאיהם, למה שינה? פתח את המוצא אחרי זה מסע, למה אחרי זה כתוב, ואלה מסעיהם למוצאיהם. חזר ואמר מסע, ולאחר מכן מוצא. ועוד שאלה שלישית, ומשם נתחיל בלינדר לבאר את הדברים. כל התורה הקדושה בכל מקום ומקום באה ללמד אותנו דרך. באה להורות, להטוות לנו הוראה לדורות. לכן היא נקראת תורה, לשון הוראה. יש פה הוראה שהקדוש ברוך הוא רוצה להורות. מה ההוראה? אם הם נסו עכשיו מדבר צין, אם הם היו באלוש או בדופקה, הרי אף אחד מאיתנו לא יודע איפה המקומות האלו, ואין לנו יותר מדי נפקמין עכשיו. אם עם ישראל במדבר הלכו עכשיו וחנו באלים או אלוש, אין לנו יותר מדי נפקמינה. מה שמוזכר בתורה כמקום שאירע בו אירוע משמעותי, כמו ים סוף, יש קריאת ים סוף. אבל שאר המקומות, מה נפקמינה לנו יותר מדי? לדורות עולם כל שנה. שמגיע פרשת מסעי, עומד השליח ציבור וקורא לנו, ויסעו ויחנו, ויסעו מורר ויחנו בצלמונה, ויסעו מצלמונה ויחנו בפונון, וכן הלאה. ואין לנו יותר מדי נפקמינה לכאורה. ועוד שתמיד הפרשה הזאת יוצאת בתקופה הזאת של בין המצרים. ואנחנו צריכים להבין למה עשה הקדוש ברוך הוא כך, שזה אם לא לפני ולא אחרי, אז ודאי בתווך. אנחנו צריכים להבין בלי נדר מה מכוון מהקדוש ברוך הוא לכל הדבר הזה. אחד מקדושי השואה שנהרג בשואה היה ראש ישיבה חשוב מאוד, מזכירים אותו הרבה, רבי אלחנן עליו השלום, ראש ישיבת פרנוביץ', והוא היה בקשר מכתבים עם הרבה מגדולי ישראל בקשר להקמה של היישוב היהודי פה בארץ ישראל, אם זה לא נעשה על פי גדולי ישראל. האם אנחנו בעד או נגד? ואחד מהדברים שהוא אמר להם, דעו לכם, ידועה קושיית המגיד מדובנה, למה פעם אחת כתוב את מוצאיהם למסעיהם, ופעם אחרת כתוב מסעיהם למוצאיהם. אז הוא אמר, דעו לכם, יש אנשים שעלו לפה למדינת ישראל, להקים אותה, באו לפה לארץ ישראל, לא מחמת האהבה שלהם לארץ. הם לא באו עכשיו כי רצו כמו משה רבנו לקיים מצוות התלויות בארץ, זה מה שחסר להם. את כל התרי"ג קיימו, מה נשאר להם? עכשיו תרומות ומעשרות, רצו לעשות חלת דאורייתא, אז רצו שכל ישראל יבואו לארץ ישראל. אומר, דע לך שזה לא נכון. זה לא הגאון מווילנה שמסר נפשו כדי שעם ישראל יגיעו לכאן. זה לא הבעל שם טוב שרצה לעלות לארץ. יש הבדל, יש חילוק. הם אומרים שהחילוק בעצם הופיע בפרשת מסעי. מתי אתה נוסע מן הגלות ועולה לארץ ישראל?
אומר, אז יש שהם נסעו לארץ ישראל, אבל למה הם נסעו? יעבדו חמים. ברוך תהיה מכל העמים. למה הם נסעו? כי גירשו אותם. בבחינת מה שכתוב בזוהר, ולא מצאה יונה מנוח לכף רגלה, לא היה להם מנוחה בגויים, ובגויים ההם לא תרגיע. שעות ואינגוויזיציות. אז מה עושים? בוא נברח. ובסיעתא דשמיא פתח הקדוש ברוך הוא את שערי ארץ ישראל, אז בוא נלך לארץ ישראל. נמצא שארץ ישראל זה מפלט למוות גשמי שהיה להם שם בגולה. אבל הוא יצויר עכשיו שלא היה מוות גשמי, לא היה אכפת להם להישאר שם. נשאר בגולה. ואז שהם מגיעים לארץ ישראל, אין להם שום בעיה לערבב פה כל מיני תרבויות ולהמשיך לחיות כמו כל הגויים בית ישראל בארץ ישראל. כבר כתבו הראשונים, הרמב"ן בראשם, שלא דומה אדם שחוטא בתוך פלטרין של מלך למי שחוטא בחצר. לבוא ולעשות עוונות בתוך ארץ ישראל, ותבואו ותטמאו את ארצי ונחלתי שמתם לתועבה, זה לא דבר פשוט. אבל יש כאלה שנסעו מהגולה כי היה להם מוצא אמיתי לבוא ולפתוח עבודת השם טהורה בארץ ישראל. הם שונים לגמרי. וכל אחד צריך לבדוק באיזה קט הוא נמצא. האם אתה בקט הזאתי שבסך הכל ברחת מהגולה ובארץ ישראל מצאת מרגוע לגופך, אז אפשר להמשיך באותם עוונות קשים, אותם חטאים שאנחנו קוראים עליהם, שעם ישראל נתערבבו שם בין הגויים, והוא צריך הקדוש ברוך הוא להפריד אותנו מהגויים בדרך הקשה. וכבר אמרו דרך מליצה, שאם היהודי לא עושה קידוש, אז הגוי עושה הבדלה. אתה לא עושה קידוש, אתה לא מקדש את עצמך, אז היהודי עושה הבדלה. למה הדברים האלה חמורים? למה בכל מקום בעולם הדבר ידוע ומפורסם, שאם יש מי שלומד לימודים גבוהים, אז אנחנו נותנים לו דרור, נותנים לו חופש. הממשלה מעריכה את זה שאתה יושב ולומד. גם אם הלומד יהיה מעם אחר, לא תואם שהממשלה עכשיו מורכבת ממנו. הוא יכול להיות יהודי. הממשלה, הסנאט האמריקאי לא מורכב מיהודים. אבל אם אתה יהודי שלומד בישיבה קדושה, אז זה נקרא לימודים גבוהים, ואתה פטור עכשיו מללכת לצבא. והם בעצמם יתנו לך מימון, תבוא ותשב ותלמד תורה. לכאורה, לא תהיה כהנת כפונדקית. אם כך עושים בגולה, אז פה בארץ ישראל, כמה היינו צריכים לתפוס את כל לומדי התורה, לענוד אותם לצווארנו, לשים אותם כתר על ראשנו. כל אברך, כל בחור ישיבה פשוט, לא משנה איפה ראינו אותו, אנחנו לא יודעים שיש לו איזה שררה או איזה תפקיד. אז הוא נראה לנו פשוט, אבל בא רבנו הארי ואומר, תדע, פשוט בכתר. מי שנראה לך פשוט הוא בכתר. ואיך יכול להיות שבמקום שנבוא ונהלל את התורה ונרומם אותה ונגיל איתה, עומדים ושמים רגליים שלא יקימו מוסדות של תורה. היום קיבלתי טלפון כואב, אבל אמרתי, מה אכפת לי? הקדוש ברוך הוא נתן לי אפשרות לדבר, אני מדבר. ומי שישמע את זה ויהיה לו כוח לעזור, אז מפה אני קורא לו. לפעמים הישועה מגיעה מהאנשים הפשוטים, לא מהאנשים הגדולים, לא מרמי המעלה, לא מהדרג. לפעמים יש אנשים פשוטים שיכולים. הגמרא במסכת בבא בתרא דף כ"א אומרת, ברם זכור אותו האיש לטוב, יהושע בן גמלא שמו. הוא בא והקים את אותם תלמודי תורה, לדורות עולם הגמרא הנציחה את השם שלו. אם אנחנו נתבונן, ייתכן והיו בדורו גדולי תורה הרבה יותר ממנו, קדושי ארץ יותר ממנו, אבל היה אחד שהגמרא כותבת עליו, ברם זכור אותו האיש לטוב. הגמרא זוכרת אותו לטובה. תמיד כשאתם לומדים גמרא, תגיעו שם בבא בתרא כ"א, תזכרו טוב שיכול להיות שנעשה מעשה אחד קטן, והקדוש ברוך הוא יזכור אותנו לדורות עולם. שיבוא מלך המשיח היום בעזרת השם,
והוא יושיב סנהדרין, פתאום הוא ייקח בן אדם פשוט, יגיד לו בוא רגע, בוא, שב בשורה הראשונה. למה? אומר, אתה זכור לטוב, בשמיים אתה חקוק. ולכן אני אומר, שמעתי, כאב לי. אז אני אומר את הדברים, למה? אני מבין שהישועה לא תגיע, לא מאותם אלו שיושבים על הכיסא, ולא אלה אחרים שחושבים שיכולים לעשות. הקדוש ברוך הוא רוצה שאנשים הפשוטים יעשו כנראה. קשר אל היהודי, תושב מעלה אדומים, אומר לי, מנסים להקים תלמוד תורה, לאברכים, לאנשים עמלי כפיים שהבית שלהם טהור, נקי מכל רבב. כל בוקר לקחת את הילדים עד ירושלים, עם ילקוט שוקל יותר מהמשקל של הילד. תטלטל אותם, נווה יעקב, אולי פסגת זאב, רמת אשכול, עד שיסכימו לקבל. ולמה שנקבל אותך? נקבל מתושבי ירושלים. איך תגיד להם, 50,000 תושב במעלה אדומים, אין תלמוד תורה. גם ההצהרה שלהם מתחת השולחן זה גם לא יהיה פה תלמוד תורה. הנה דוגמה, לבוא לארץ ישראל, ותבואו ותטמאו את ארצי, ונחלתי שמתם לתועבה. וצריכים אלה, הם מסכנים, אבל זה תינוקות של בית רבן. אם חכם יהודה צדקה עליו השלום, מרן ראש הישיבה, היה בחיים, היה נותן לזה לקרוא, היה דופק על כל שולחן שאפשר. אם רבנו עובדיה היה בחיים, זה היה ממשיך ככה? רק למי זה אכפת? מי גר שם בכלל כדי שהבן שלו יסתבך עם תלמוד תורה? והאנשים הפשוטים, אלה התמימים, הם רוצים גם שהבנים שלהם יצאו גדולי תורה. איפה הם ילמדו? מה הם רוצים? את מה שהולך ברחוב? שמעתי אתמול, אחד מדבר עם השני, אומר לו, שמעת? שוחררו. אמרתי לו, מי שוחרר? אמר לי, סליחה? אמרתי לו, שמעתי אותך מדבר, מי שוחרר? מה, יש יהודי בכלא? אני לא יודע. גלעד שליט היה בכלא, לא מכיר אותו, בחיים שלי לא פגשתי את היהודי הזה. אבל כל תפילה, משתדלים. פתיחת ההיכל, עושים תהילים. תאמר לי, בלי נדר, אנחנו נגיד בבית כנסת. הוא אומר, לא, לא, זה לא חייל. אמרתי לו, אז מה קרה? אמר לי, הלכו כמה נערים, מנוערים, לחוץ לארץ, ועשו מה שעשו עם גויה, והאשימה אותם שעשו לה את זה באונס, והיו עצורים. אמרתי לו, כל המחלל שם שמיים בסתר נפרעים ממנו בגלוי, עליהם אני בוכה. אבל אני בוכה עלינו. הוא אומר לי, אנחנו מה אשמים? אתה קשור אליהם? אמרתי לו, עכשיו שמעתי פעם ראשונה. אבל אני קשור לעם הזה. עם הספר היינו פעם. אור לגויים, מגדלור של עירת שמיים, של מוסר, של קדושה. היום צריכה לעמוד גויה, ואומרת בסוף, אה, טוב, זה לא היה באונס. איזה בושה. מול כל העולם אנשים צריכים לדעת מה עשו נערים מנוערים מסכנים מתורה ויראת שמיים. איפה בת אל נחר? וזה מפורסם בריש גלי, כזה חינוך רוצים שאנחנו ניתן לילדים? רוצים להקים תלמוד תורה. אלה שעומדים שם וחוסמים, למה אתם חוסמים? מי ימול את הנכדים שלכם? מי ישחט את הבשר של הנכדים שלכם? מי יקדש את הנכדים שלכם? בדוק. מדוק, היום, טלפון. מדוק. שניהם. מדוק. עכשיו תגיד זה מהיום, החרשתי. שנים מנהלים את המאבק הזה. והולכים לקודקודים, תעזרו לנו. אין מה לעזור. אז מה יהיה? אז יקום איזה מישהו, יגיד קדימה, בואו תבחרו בי ותראו שאני... אני אתן לכם תלמוד תורה. יקומו המסכנים האלה, יבחרו בהם, רוצים את הילדים שלהם. ואז נגיד חווה, לא שומעים לגדולי ישראל. בוא נציל אותם, זה תינוקות קטנים, הם רוצים ללמוד תורה, מה הם רוצים? ומי שרוצה, אני חושב בסוף השיעור טלפון, של מי שאחראי, שהוא עושה את המסע ומתן מולם. והוא פנה לכל הגדולים, כולל חברי כנסת, כולל רבנים. תעזרו, אמרו לו, אין מה לעזור, יש מקומות שאנחנו לא נכנסים, אי אפשר. אז מה יהיה עם העיר הזו? זה לא 100 אנשים, שגם אז זה היה כואב, 50,000 איש. הם לא יהודים? מה יחזית דדמך סומק תפי?
הדם שלנו יותר אדום משגר כאן, יכול לתת את הבנים שלו תלמוד תורה משגר שם לא. אומר המגיד מדובנה, למה ברחת מהגולה? נקיים מצוות התלויות בארץ? לא, כי הרביצו לי שם. הקיעו אותי משם. אם אנחנו פונים למי שעומד בראשנו ואומרים, תשמע, פחרנו ידיים בייאוש, אין לנו מה לעשות. חוסמים אותנו. אז מה אנחנו נעשה? לפעמים הישועה מגיעה על ידי אדם אחד שהוא יכול, הוא בסוגל. לך תעשה. לך, תזיז מה שאתה יכול להזיז. ועליך יכתבו בשמיים, ברוך אשר יקים את דברי התורה הזאת. ברם זכור אותו האיש לטוב, כן. לך. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. מי? לא נותנים להם דריסה, אבל אין להם. הרב אלבז, יותר ממנו? הרב אלבז. הוא בתמונה אפילו. אין. לא, לא, כללית, הכל. כן, פנו אליהם. בשמחה. הנה אולי ברם זכור אותו יש לטוב, הנה הוא פה. מתאים לו. על זה אומר המגיד מדובנה. למה שינה מוצאיהם למסעיהם ומסעיהם למוצאיהם? אומר בעל הלשם, סבא של הרב אלישיב. מה עשו עם ישראל במדבר 40 שנה? מחוץ מללמוד תורה יחד משה רבנו ואהרון הברית שהולך בתוכם, מה הם עושים שם? הוא אומר, תדע שהקדוש ברוך הוא שלח כל יהודי ואת עם ישראל בכללותו לאסוף את אותם ניצוצי קדושה שנפלו מרגע חטאו של אדם הראשון ועד עתה. אבל במדבר אי אפשר להתיישב. אז מי ילך למקום המסוכן הזה, נחש, שרף ועקרב וצמאון אשר אין מים ויוצא משם ניצוצי קדושה? אין סיכוי. אז מה עושים? לכן הקדוש ברוך הוא חשב מחשבות בלתי דח מהם נידח. שגם אותם ניצוצות קדושה זה גם חלקי נשמה שצריכים לבוא לתיקון שלהם. ואמר הקדוש ברוך הוא, אפילו שנפלתם ממקום נידח, מקום שהנחש שם הוא גדול כקורת בית הבד. אפילו אחי. תבואו, מרצים את העונש לכאורה, יום לשנה, יום לשנה. אבל מקבלים כנגד עכשיו פדיון שבועים גמור. בכוח האמונה שהאמינו בהשם יתברך, על פי השם יחנו ועל פי השם יסעו. גם חנייה וגם נסיעה על פי הקדוש ברוך הוא, וזה הם הגיעו לשלמות. בכך אמרו רבותינו, כל יהודי במהלך ימי חייו צריך לעבור את המסעות האלו. יש לנו 42 מסעות לעבור, כל יהודי ויהודי בפרטות וגם כל העם שלנו בכללות. ואת המסע אנחנו צריכים לעבור על פי השם. אדם שזוכה על פי הקדוש ברוך הוא לחנות, על פי השם לנסוע. לא רק שהוא ברוך השם בא בברית הנישואין, זה מסע טוב. יש פעמים שהדברים לא הולכים כמו שצריך. גם זה על פי השם. לכן הפרשה הזאת תמיד נקראת בין המצרים, שעליה נאמר כל רודפיה השיגו בין המצרים, ובעלי החסידות אמרו כל רודפיה השיגו בין המצרים. להשיג את השם ברגעים של שפלות זה בכוח אמונה. לדעת שהקדוש ברוך הוא פתאום עוצר אותך, הוא רוצה לראות אתה מחזיק באמונה או לא. היה מעשה נפלא בשיקגו. יש שם שיעור דף יומי מתנהל כל יום ב-4 בבוקר. אחרי השיעור, תפילת שחרית, ורצים לעבודה, יצא אדם לפעולו ולעבודתו עד ערב. השיעור הזה, יש בו 100 אנשים. 100 איש באים ללמוד דף יומי. אחד המשתתפים שם, הוא ראה את חברו, הם גמרו מסכת ביצה, עברו לראש השנה, ראה אותו שוב בלי גמרא, אמר לו, כבודו יושב לידי.
לא נורא, שכחת, התחלנו מסכת חדשה, מחר תביא. תודה רבה. שם את הגמרא באמצע, ושומעים את השיעור מהמגיד שיעור. למחרת, הוא רואה אותו בא, מרגיש לא נעים, אומר לו, בוא, שכחת, לא קרה כלום. גם לי זה קורה, עד שקודם גמרא, לא קרה כלום. שב, שם את הגמרא באמצע. ביום השלישי הוא כבר שם את הגמרא מההתחלה באמצע. אמר לו, שב. לא קרה כלום, זה גמרא של שנינו. בסיום השיעור, אמר לו, מחילה, מחר אני לא אוכל להגיע. אני מבקש בכבודו, לא אשכח עד תקנה גמרא, כדי שתוכל להיות קשוב לשיעור של הרב, לא תפסיד דף. גם אם לא קנית, תצטרף למישהו אחר, מחרתיים בלי נדר יגזור השם בחיים, אני אהיה פה, נלמד ביחד. אמר לו, סליחה שאני שואל, מה יש לעשות בארבע בבוקר, מחר, למה כבודו לא יהיה? אמר לו, טוב, דאגה בלבי איש, ישחנה, אמרי לה, ישיחנה או ישמחנה, אז אני ישיחנה. טוב, מה רוצה לומר? אמר לו, תראה, ברוך השם, הבת הגיע לגיל של סמינר, ויש סמינר נפלא, סמינר פלוני, שהם מקבלים רק בנים של אברכים, כי פה בגולה זה קשה, או מי שמכירים אותו שהבית מתנהל על פי התורה והמצוות, אין חדירה של רוחות זרות מהגויים סביבותינו. אז הבת רוצה ללכת להתקבל, אמרתי לה שאין לה מה ללכת, כי לא מכירים אותי בתור בן תורה ולא בתור אברך. קודם כל אני אלך, יש לי פה המלצות שאני אוסף מהרבנים שמכירים אותי בשכונה, שהבית מתנהל קלה כבחמורה, על פי השולחן ערוך, בלי בעיה. ובעזרת השם אני מקווה שהשם ייתן אותי לכן לחסד ורחמים, אז אני חייב לצאת מוקדם, לנסוע מהבית שלי, להביא את כל המסמכים, משם לנסוע לקרוב, סמוך ונראה לסמינר, להתפלל שם, להביא את המסמכים ואני אחזור לעבודה. אמר לו, טוב, כבודו ידע שהבת שלך כבר התקבלה. אמר לו, אני דיברתי על סמינר פלוני. הוא אומר, כן, הבת שלך כבר התקבלה לסמינר. הוא אומר, איך התקבלה לסמינר? אני רק מחר הולך. אז הוא הוציא לו איזה כרטיס, אומר לו, אני המנהל של הסמינר. עם מידות כאלו טובות, שלושה ימים אתה נותן לי ככה את הגמרא, באיזה מאור פנים, וכל בוקר אתה מתמיד, שיעור לפני התפילה, ארבע בבוקר. אמר לו, עם בית כזה, הילדה הזאת גדלה, אני רוצה אותה בתוך הסמינר שלי. היא התקבלה, את יכולה לשלוח אותה רק לרעיון פורמלי, לא צריך יותר מזה. אמר לו, אתה רציני? אמר לו, כן. הוא התחיל לבכות. אמר לו, למה אתה בוכה? אמר לו, אני לא מאמין בכלל שהקדוש ברוך הוא מתוך 100 אנשים פה בשיעור. כל בוקר 100 איש לומדים דף יומי שם. ישימו אותי דווקא ליד כבודו, וכבודו מנהל בית ספר, אז מן הסתם הוא זוכר מסמכים. איך לא זוכר להביא גמרא שלושה ימים? אלא שהקדוש ברוך הוא רצה שזה יצא מן הכוח אל הפועל, כדי שאתה תראה את הדברים האלו. אז אני בוכה על ההשגחה שהקדוש ברוך הוא עושה ברגעים הנמוכים אצלנו בחיים. שאנחנו נמצאים בגלויות, שאדם נמצא בין המצרים הפרטי שלו. הוא אומר, תגיד, ריבונו של עולם, אתה רואה את זה? והקדוש ברוך הוא, אני דואג לך. אני חושב עליך. אומר בעל הלשם, הקדוש ברוך הוא כותב מבית מסעות, שזה בסך הכל שמות, אבל כל שם כזה זה היה פדיון שבועים גמור לאותם נשמות שם במדבר. מי היה הולך לשם כדי לנסות להוציא משם איזה ניצוצי קדושה? יש מקומות שהם מסוכנים עד היום הזה. יש מקום אחד בים, נקרא משולש ברמודה. מה זה משולש ברמודה? זה הרשש מזכיר במסכת ברכות, אני לא מכיר, הרשש מזכיר את זה. מגנטי, הוא כותב שם מגנט, הוא כותב את זה כמו שכותבים בלשון אשכנז. גם בבא מציע. נהיה מוזכר. יש משולש ברמודה, מוזכר. יש מקומות בים שהוא לא מקבל, הוא רואה ברזל, מושך. לסכנת נפשות. זה לאו דווקא ספינות. גם מטוסים שהיו מנמיכי טוס, לוקחים אותם, לא יודעים לאן. מה קרה שם בכלל? גם מקומות כאלו, הקדוש ברוך הוא מברר מהם ניצוצי קדושה. אבל מי יכול לעבור בהם? השאיר את זה הקדוש ברוך הוא לומר לך, תראה, יש מקומות מסוכנים. אם הייתי משאיר את המדבר, אוי ואבוי, מה היה קורה? לכן הובלתי את עם ישראל במדבר 38 שנה, עד תום כל הדור. אבל באותם רגעים של עונש כביכול, הם מרצים עונש.
הקדוש ברוך הוא נותן להם קיום גדול, נותן להם בואו ותעשו פדיון שבויים. ומה הלקח לדורות? פעמים שהשם יתברך כך גזר, גזרה חוכמתו יתברך שהנשמה הזאת תעבור את התחנות הללו, והנשמה הזאת תעבור 10 ניסיונות מסוימים. שלמה, בתוך אותם ניסיונות אנחנו צריכים למצוא את השם. תחפש את הקדוש ברוך הוא, תקרא לו. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה מאמין בי? אל אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא, כל מעשיו באמונה. רק אומר השם יתברך, זה שמידת הדין כבר נתתי לרשות לגבות סך מסוים מאדם, יכול להיות כסף, נתתי לו אפשרות לגבות עכשיו שהאדם הזה יתעכב בשידוך שלו עד גיל פלוני. אומר הקדוש ברוך הוא, בזמן הזה אם אתה מאמין בי אני מטיב לך את הזמן, אני נותן לך אפשרות בזמן הזה לפעול גדולות ונצורות, לא כמו אדם שעכשיו הוא בכלא, מה הוא יכול לעשות? אלא בזמן שאתה בכלא הקדוש ברוך הוא נותן לך אפשרויות, בוא אני אתן לך אפשרות עכשיו לעשות פעולות גדולות, להשלים את הנפש שלך. ואז גם ברגעים הנמוכים, באותם רגעים שאומר ריבונו של עולם, אתה רואה אותי באיזה מקום אני, באיזה שפלות? אז יש שפלות שהיא שפלות קלה, בעיות בממון, פרנסה, כמה שזה קשה, אבל הלב קרוב להשם. שבוע הייתי באיזה בית מדרש, מסכן בן אדם, הוא כולו, הוא חרדי גמור נראה, באמת יותר דתי ממני הוא נראה, יכול להיות שהוא יותר דתי ממני גם, רק אני דרכי אוהב, נכנס לבית כנסת, יושב בסוף, גם אצלנו בקהילה, אני יושב בסוף, כל אחד איפה שראוי לו. ישבתי שם בסוף, מסכן, הוא הגיע לשם לסוף בית הכנסת, התפלל, התפלל איתנו מנחה, הוציא כזה מסך גדול, מנחה, והוא לא שם לב, מסכן, לא לנקדישך ונעריצך, לא ברוך הוא ברוך שמו ואמן, עמידה הוא לא עמד, מסכן, באמת הוא מסכן. אתה רואה אותו שבוי, בוחר ריבונו של עולם, הוא לא אשם. חס ושלום, הוא לא אשם. החוכמה היא לא לקטרג לקדוש ברוך הוא. כך אומר רב זלמן סורוצקי, בעל אוזניים לתורה. הוא אומר, תדע, שני סוגי בגדים ביום הכיפורים, ותמיד הוא היה חוזר על זה, רב סורוצקי. הוא אומר, כדי לתת את הדעת הנכונה. יש כאלה באים לפני עם ישראל, אתם צדיקים, אתם מתוקים, החיים שלנו תותים, שיש לנו כאלה קדושים וטהורים, ועם ישראל מוכנים לביאת משיח. אז מה זה כל הבלגן שקורה בחוץ? מתוך מיליוני אנשים שטסים בנדבג, כולם יצאו דווקא על מה שמותר לצאת? או שיש כאלה שיוצאים לשם כי הם רוצים לטייל, מותר לטייל? טייל בארץ ישראל, בחוץ לארץ. ואלה שבתוך הארץ כולם כבר גמרו את כל מה שאנחנו צריכים לעשות כלפי הקדוש ברוך הוא. אומר הרב זלמן סורוצקי, בגדי זהב מול העם, היו רואים את הכהן הגדול, למה הוא לובש זהב? זהב לא טוב, זה מזכיר לך את העגל, וזהב עשו לבעל, אוי ואבוי, מקטרג עלינו. היה ליבם נשבר בקרבם, עושים תשובה. נכנס לקודש הקודשים, פשט בגדי זהב, ולבש בגדי לבן. למה? אין קטגור, נעשה סנגור. עכשיו היית עם זהב, אומר מול העם. שם צריך לדבר איתם משפטים, צריך לדבר איתם דברים קשים. שמעו כנגידים הדבר, דברים הקשים כגידים. אבל לפני השם יתברך להתחנן לפניו, להתרפק. בונו של עולם, מה הם אשמים? התפזרנו בגולה, יצאת איתנו לגלות, כמו שאומר הזוהר, למענכם שילחתי בבלה. באת וראית באיזה מקומות אמרו עם ישראל, והתערבו בגויים וילמדו מעשיהם בר מינן. כשהוא מול השם יתברך, כל כולו תחנונים לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, חס ושלום שמידת הדין תפגע בהם. אבל כשהוא יוצא מול העם, דברים קשים. לא היה נביא שרצו לשמוע אותו, אין נביא שרצו לשמוע, את משה רבנו לא רצו לשמוע. משה רבנו עומד בהר סיני, קדוש ברוך הוא אומר, לך רד, מה קרה? שיחד עמך. באמת? ויחל משה את פני השם אלוקיו, ויאמר למה השם יחרה פיך בעמך אשר אתה מרמצך? מתפלל, מתפלל, מתפלל. טוב, שמע מהקדוש ברוך הוא רגיעה, לוקח את הלוחות, מגיע לשם, זורק את הלוחות, מי להשם אליי? באים כל שבט לוי.
עברו ושובו, קדימה. הרגו איש את רעהו ואיש את אחיו. למה? עכשיו הקדוש ברוך הוא אמר בסדר. אחרי זה מקבץ את כל העם. אתם חטאתם חטאה גדולה. ככה עושים? תרגיע אותם, תפייס אותם, תגיד להם לא נורא, כולם נופלים. מה פתאום? אומר משה רבנו, יש דרך. יש דרך. הדרך היא שאתה מציב גבולות, ואתה אומר לעם בדיוק מה הקדוש ברוך הוא רוצה, גם כשזה לא פופולרי לומר את זה, מה נעשה? גם שאומרים, תדע לך, הרב ההוא, כולו דינים, כל הזמן דינים. יש רבנים, מה זה סימפטיים? איך שהוא רואה אותך, אומר לך, תדע לך, אנחנו כולנו אהבה להשם, צדיק כמוך לא היה מאז בריאת העולם. אולי תגיד לו קודם כל שיעזוב את הגויה שהוא חי איתה, חוץ מכבודכם. אולי תגיד לו שלא יתגלח בתער, שיפסיק לחלל שבת. חלל שבת מפרש את דינו כמו גוי. אבל למה אתה לא אומר לו? כי אז הוא לא יאהב אותך. זה לא פופולרי לומר את זה. אז אתה מעדיף לחיות את השקר. ואז הם אומרים לך כל מיני מושגים. מגיע בחור ג'ק אחד מנוער מהכל, אומר לי, הרב, תדע לך, כפרה על השם. אמרתי לו, מה זה כפרה על השם? אומר, לא יודע, הרב פלוני אמר לי, כפרה על השם. אז אני אומר גם, כפרה על השם. אמרתי לו, אם עכשיו יש לך אפשרות למסור את החיים שלך בשביל הקדוש ברוך הוא, אתה תמסור? מחס ושלום. גם לאשתי אני אומר, כפרה על השם, אבל לא למסור את החיים. אמרתי לו, מה זה כפרה? אני מוכן ללכת כפרה. אמר רבי ישמעאל אומר את המשנה, ישראל, אני כפרתן, הוא המקור של זה. יש לנו מקור של תנה, אש. אבל להבין מה אומרים, לחשוב שאני יכול להמשיך בכל החטאים שלי והעוונות, בעיקר לצעוק סיסבאות, אפשר להגיד, הקדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים אותך, זה בסדר גמור. אבל הקדוש ברוך הוא לא אוהב את החטאים שלנו, לא אוהב את העוונות שלנו. לכן מה צריך לעשות? מה משה רבנו עשה, גם אנחנו עושים. כל אחד במקומו, אין לנו מנדט לוותר בתורה על פסיק, על קוצו של יוד, על מצווה אחת דרבנן, אין לנו, מי יכול לוותר על משהו? רואים אותם שעולים במסילה עולה בתל, לעודד אותם, אבל לומר להם שעל כל דבר ודבר אנחנו ניתן את הדין. הגאון מווילנה ידע בדיוק מה זה לקרב יהודים. וכשהוא ראה יהודי שחילל שבת, אמר לו, ידונו אותך על ביטול תורה. אמר לו, אני מחלל שבת. אמר לו, שלא תחשוב שאם אתה מחלל שבת, ידונו אותך רק על חילול שבת. גם על מים אחרונים חובה. ועל כל מצוות דרבנן, ובעיקר על ביטול תורה שעכשיו החלת ללמוד. יש דרך שמסורה מרבותינו. היה אחד מגדולי העשירים, עשיר מופלג. הוא הגיע לביתו של מרן, עליו השלום, רבנו עובדיה. התפלל איתו ערבית, בא לסעוד אצלו. אמרו לו, פיארו אותו אצל מרן, אמרו לו, רבנו, זה מחזיק תורה עצום. תורם כך וכך. אכלו, שתו, אמרו דברי תורה, שרו שירים, קמו לצאת. כשהוא יצא, מרן שאל, בדרך כלל הוא לא שואל, אבל הוא שאל את אשר על ביתו, תגיד לי, איפה הוא מתאכסן? אז הוא הוריד ככה את הראש, אמר לו, שאלתי, אצל מי הוא מתאכסן? אצל איזה משפחה? פה בחוב הקבלן, איפה? אמר לו, גמגם קצת. אמר, תרדוף אחריו ותגיד לו, שאם הוא מחלל שבת בדרך לאכסניה שלו, שיקח את כל הכסף שלו וירשום עליי חוב על מה שהוא תרם כל השנים, שאני את הכסף שלו לא רוצה בכלל. אמר לו, הרב, אני לא יכול להגיד דבר כזה. אמר, תקרא לו, אני אגיד לו. הלך, תפס אותו, כבר הרכב הגיע. אמר לו, הרב, קורא לך. רץ מהר, אמר לו, כן רבנו. אמר לו, איפה אתה מתאכסן? אז הוא הוריד את הראש. אמר לו, שאלתי איפה אתה מתאכסן. אמר, מלון פלוני. אמר לו, ואתה תלך ברגל שעתיים? אז הוא נהיה אדום. אמר לו, דע לך, כל הכסף שלך, אתה יכול לקחת אותו, לזרוק אותו בבית שימוש, חוץ מכבודכם. אמר לו, כסף כזה שלא יפרנס לומדי תורה טהורים, שלא יפרנס תינוקות של בית רבן, תודה רבה אם יצאו כולם לתרבות רעה, לא רוצים את הכסף שלך, אתה מחלל שבת? אמר לו, אבל הרב, אני נותן, תיתן מה שאתה רוצה. אין לי מנדט על השבת, מי שנותן כסף אז אני יכול לתת לו. ולא אם אתה מקבל על עצמך, לא לחלל שבת יותר, ברוך הבא, נעשה לך מי שבירך, נמשיך לפאר אותך כמו שצריך. חלל שבת, תודה רבה, לא רוצים. קיבל על עצמו.
זה רבנו עובדיה, פנים מול פנים הוא מוכן לעשות. לא אכפת לו עכשיו, יתרמו, לא יתרמו. איש אמת. אבל מול הקדוש ברוך הוא, כמה סנגוריה על עם ישראל. כמה תחנונים, ריבונו של עולם. כמה בעם ישראל עניים דבקים בך. כמה שומרים על הדת בדחקות. כמה מוסרי נפש על התורה הקדושה. וגם אלה שכבר חוטים, לא במזיד, חס ושלום. מסכנים, יצרם גבר עליהם. אלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו, אינו יכול. מתחננים. זה גדולי ישראל האמיתיים, זה הדרך המסורה, תמיד היה כך. יוצאים מול העם הנביאים. ירמיה הנביא זרקו אותו לתוך בוץ. מי רצה לשמוע אותו? את מי אהבו את נביאי הבעל? היום מדברים איתם טובות, אתם צדיקים, אתם קדושים. כל מה שיקרה איתכם רק טוב. אהבו, חנניה בן עזור ועוד. והקדוש ברוך הוא אומר, יש דרך, והדרך הזאת היא האמיתית אצל השם יתברך. מול העם צריך לומר להם דברים קשים, אחרי זה תקבל על עצמך תענית על העם הזה. תתחנן לקדוש ברוך הוא על כל יהודי שנמצא בצרה, ואיזו צרה שתהיה. ואז האדם זוכה. לכן באה התורה הקדושה וכותבת את הפרשה הזו בסיום התורה. זה ממש סיום התורה. יש את חומש דברים, משה רבנו, הוא זה שכתב אותו. אלה הדברים שדיבר משה אל כל ישראל בעבר הירדן, במדבר, בערבה, מול סוב, בין פרן ובין תופל ולבן מהחצרות ודזהב. משה רבנו בא וכותב עוד חומש, והקדוש ברוך הוא מסכים על ידו ונותן שיהיו מצוות יקרות דווקא בחומש דברים. למעלתו של משה. אבל מצד השם יתברך פרשת מסה, זו הפרשה שמסיימת. לכן הקדוש ברוך הוא כותב את הגבולות המדויקים של ארץ ישראל בפרשה הזו. ואומר, תדע, כמו שבגאולת מצרים הקדוש ברוך הוא לא גאל עד שלא בחן את עם ישראל באמונה, שנאמר ויאמן העם. ועד שלא האמינו הקדוש ברוך הוא לא נותן להם קריעת ים סוף. ויאמינו בהשם ובמשה עבדו. אז ישיר משה, תקבלו בבקשה נבואה. כך בכל ניסיון שהיה אחרי זה בארבע גלויות, כי ידוע שכל גלות היא כנגד אות אחת משם הוויה ברוך הוא, ברוך הבא רב. וגלות מצרים הייתה כנגד קוצו של יוד, שבה כלולים כל ארבע אותיות הוויה. אומר הקדוש ברוך הוא למשה, אם ישאלו אותך מה השם, תגיד לו אהיה אשר אהיה. מי שיהיה איתם עכשיו בגלות הזו עם מצרים, הוא יהיה בשאר הגלויות, כי הם יהיו קטנות עם מצרים. בכוח מה נגאלנו ממצרים? כוח האמונה. בכוח הזה אנחנו עתידים להיגאל גם מהגלות האחרונה. אבל בתנאי שבכל מסע שאנחנו נוסעים בחיים, כל איסורים, כל קשיים, אדם צריך שני דברים. אחד, שיש לו משה אחד. ויכתוב משה, מי זה משה? צדיק אמת. תלמיד חכם אמיתי, שלא דואג לכבודו. הוא דואג לכבוד השם בעולם. הוא מוכן למות על כל יהודי שיש בעולם. לא אומר להם אתם צדיקים, והוא הולך אחרי זה לעשות כל מיני שטויות. והדבר השני, אמונה בהשם יתברך, שהוא מעביר אותי בדיוק בדרך הנכונה, כמו שהעביר את עם ישראל, כמו שאומר הזוהר, שעל ידי 42 מסעות הם חקקו את שם בן מבית ענה בכוח, מה שהם מכירים אותו כתפילת רבי נחוניה. זה הכוח של היהודי לעבור את העולם הזה. והקדוש ברוך הוא יגזור על כולנו גאולה שלמה, ימהרה בימינו, אמן.